אומר ברוך הוא, ושתצדיק את השידוך הזה. זכויות אפילו לחרובר. כן, כן, הוא מגיע לחתונה, זה לא המנהג הליטאי שהוא מגיע לחתונה. מה אתה אומר? מזמינים אותו, מגיע לחתונה, איך זה עובד? ודאי, אפילו אם לא תזמין אותו. עכשיו אני שלך חייב לבוא. לא, אתה מסתכל אותך, אני רוצה לעבור. הוא עובר פעם פרושה להבין איזו סוגיה, אז הוא הלך ואמר, אני עושה כאילו עסקי מודם. הלך לבקר את אמא שלו, ואז פתאום הוא למד את הסוגיה, שוב הוא הבין את זה. קשה לעבור את זה פה, יש אינטרס לעבור לחתונה. אומר ברובר שלפעמים, שהוא אמר, שהוא כותב, הוא קורא לזה דבר חדש. בעצם מה הוא אומר? מפני שהייתה, בזמן המלחמה, היו הכדורים עפו ממקום למקום, אבל הוא בכל זאת הלך באמצע. בצור שיעור. כן, הלך לו את השיעור. אז הוא חותב שם, הוא אומר שהנוסחת הלשון בדיוק, הוא אומר, הדבר החדש הזה, זה בגלל שהלכתי. כן. מוסר את הנפש. כמו הכיבודים, שהיה מקפיא את הדברים, אולי מביא בסוגיה שבוע שלם, אבל אני מתכוון, אמא שאתה אומר, כמו שעזרתי פה, אנחנו נשלוח כמו זה. כן. אז יש אינטרס לבוא לחתונה, ככה אפשר לנו לבוא בזה קשים. המדרכה לבד אני גם צריך לבוא לך. אתה מספר לי את זה. אני אונו, אני אונו. אתה מספר סיפורי סבתא. סיפורי סבתא. תמיד הוא מקשיב. לא, סבתא. אני אומר סיפורי סבתא. תמיד הוא מקשיב סחוס אורס. זה היה מסוידס. מה אתה אומר? תמיד הוא מקשיב סחוס אורס. אני יכול לבקש לך. אבל אני לבוא אליך גם אם זה היה... השידוך הוא עצום. אבל אולי שהיה רבו עובר, אבל בקשה קלה אם צייר. אז מקשה המשפחה הייתה טובה. ואם לא, אפילו המשפחה הייתה חלילה לא טובה, אבל הקלה כזו, נו, אז מה צריך יותר? נכון, נכון. סיפרתי לרב שמעון אושר גולדברג. כן. סיפרתי לו שהכי חשוב זה לא להתייאש. כן. אמר לי, לכן אנחנו קוראים בראש השונה, שאמרו בדרבה בפרשות, בקריאה התורה, שרום וילו לא התייאש. בגיל 99, ראש ברוך הוא יפתח לו לא עובד. ודאי, ודאי. בגיל 90. ורבי עקיבא גם לא התייאש. נכון, נכון. אחי זה אומר, אבל ביום השני, אם אל תגיד לקהלי המורדי, אנחנו קוראים להגיד את יצחוק. צריכים להקריב את מה שלא מתייאש. כן, לכן אני תמיד אומר, לא להתייאש. אנשים להגיד לגב עורקים שמתייאש לרב, לא להתייאש. יש הרבה שיחות שלי לא להתייאש. אני אנסה להשיג. אולי יש לי פה. אולי יש לי פה.